נקמתו של הפפצק, אופרת שמפו ידידותית לסביבה, דלת תקציב וללא חסויות. מוגשת בחסות המאפייה של אזולאי, בגטים חם ישר מן התנור, ועכשיו חדש, קנה בולגרית, ביצה וזיתים, וקבל שקית זעתר חינם. לאחר 6 שנים של חיפושים קדחתניים באיים הקנריים, חזר הפפצק במפתיע לארץ הולדתו. 4 פקטים של קנט אני קניתי בדיוטי פרי ונעלמו, גנבים! בניסיון אחרון ונואש לאתר סוף סוף את המי. תגיד, אולי מישהו ראה כאן איזה מי בסביבה? כשהוא מגולח למשעי ומסריח מבית השכי, וחמוש בצרור בדיחות קרש ובפומפייה שלו, לביבה, החל תאר ברחבי המולדת. תחנתו הראשונה הייתה בשווארמה של ישראל. סליחה חבר'ה, אולי אתם ראיתם כאן איזה מי בסביבה? מי? כן, מי? את מי? מי? נו מי? רבק, איזה מי? המי של הזה! נו מי? מימי, למה לא אמרת? מימי שמה מאחורי הבלוק, גש לבעל הבית שלה. רגע, סמי! יש פה איזה קליינט, רוצה משהו. לאחר שהפפצק הגיע לסיפוקו, הוא מילא את קרסו במנה של שווארמה ישראל. שווארמה ישראל, רחוב הרצל 48 כפר סבא, סלטים חופשי. המשיך בחיפושיו צפונה תוך פיזום שירי לכת בולגריים. אוי, לביבה! מה יהיה לביבה? רוצה להתכס? בואי נשאיר משהו ביחד. כמה שנים עוד הנגן בלי מי? זה כמו לנסוע בלי הילוך שני. אחרי ימי 6 שנים אני רודף. אני חייב את המי כדי לא לזייף. בערבו של היום נכנס הפפצק למושב הראשון שנקרא בדרכו, וכבר מרחוק הבחין בנגר זקן ונמוך, משולב ידיים, מספר לקליינטית שלו על איך לעשות לה את הבוקר. קחי לך תפוחים, צמרים, שמן זית, לבנה, זעתר, צנומרים, ואמתיקי את יומך. לבנה, אם את שואלת אותי, הכי טוב זה אצל יוסי. המעדניה של יוסי, רחוב המאבק 62 כפר סבא. ויש לו גם יופי של יוגורט מחלב בלי סיליקון. חבר'ה, אולי אתם ראיתם כאן איזה מי במקרה? שקר וכזב, לא היה ולא נברא. הוציאו דברים והקשרם, לא אמרתי בעולם את הדברים האלה. אני ידע. תשמע, תעשה לי טובה, אני נורא ממהר. ארלוזר מסתובב כמו אידיוט, כבר 6 שעות על שפת הים, בלי מציל, דגל שחור, מדוזות. 7 קוזקים בדרך אליי והפוגרום מתחיל ב8. אולי ראיתם כאן איזה מי במקרה? מי? כן, מי? אולי זה אלה. כשמצאתי אותן, הן היו מלאות בחול. אני אכלתי אותן ברק, הם הקיעו עליי ולא אמרתי מילה. טיפרתי בהם טוב ולקחתי אותם לסרט כל יומיים. לא, זה של ברוך, מקולבו נעל. קולבו נעל, הנעל שהולכת איתך לאורך כל הדרך. עמל 12 הרצליה. לא, אני מדבר על המי. מי ימלל גבורות ישראל? ישראל שווארמה, הרצל 48 כפר סבא. רגע, כבר אמרנו את זה, לא? אמרנו את זה? כן. לא, הם שילמו פעמיים, זה בסדר. לא, אני מדבר על המי, זה שאחרי הרי הסוד. אני תמיד אמרתי שמה שהממשלה הזאת עושה הוא לא חוקי בעליל. איזה חליל! אקורדיון! מה, אתה מדבר כבר 6 שנים אי אפשר לנגן אותנו נהיה הראשונים! כולם עוברים לבנג'ו, שומעים טכנו, דברים איומים! עושים חור בראש! Shut up, and sleep with me, come on, why don't you sleep with me, shut up. דוחפים ברזלים באוזן! באף, בפופיק, בזה אתה יודע. במה? בזה, נו, ב' ג' ד' ה' נו, בזה אתה יודע. לאן נגיע, אני שואל, לאן נגיע, תגיד לי? לאן הנוער הולך איתנו? האמת, אני מבין לך טוב מאוד, כי כשאני הייתי רמטכ"ל, הייתה משמעת מים. היום אין משמעת וגם אין מים. אבל יש תרמילים כמו זבל, אבל זה חסך מיליוני שקלים. כן, אז עכשיו אפשר לקנות הרבה מיונז לצבא. זה טוב, אתה יודע, 3 שנים אני אספתי תרמילים, M16, עוזי, גליל, תרמילי גב, תרמילים של אפונה, מעבדי תרמילים. מי איבד? איבד מה? אני הייתי מעלה אותו ישר למשפט על זה. את מי? את זה שאיבד תרמילים. לא, מעבד תרמילים, זה במחשב, כותבים על זה. זה טוב, והקומטות, פחד אלוהים. עד היום שנייה אני לא מוריד את הכובע טמבל, לשנייה. אני מתקלח איתו, ישן איתו, מסתפר איתו, פחד אלוהים. הקומטה עזרה למורל ולמשמעת. איזה מורל? תגיד לי, איזה מורל? אז למה אתה פירקת את הלהקות? איפה השירים ההם של פעם? תגיד לי, איפה? על איזה שירים אתה מדבר? איזה שירים היו להם? מה היה להם? בוא נראה. אתה, הבאת לצבא, תלמד לטובתך את הספה. בושה. נכון. קח מכיר, אסוף תרמיל, ובוא איתי אל הגליל. זה שירים, זה אני שואל אותך, לא, זה שירים. נכון. כי כשאני הייתי רמטכ"ל, אני כתבתי 5 שיר בזמנו, וזה הולך ככה. ועשה בחייל ושמו גיר, שהלך בלי כומתה והגיר, אותו מצדיק תפס, במשפט הוא נקנס, ועכשיו הוא תפרן כמו דחליל.
אך, לביבה, לביבה, איפה הימים של הלטקס והשלייקס? הדרקס, הנבלס והלוס אנג'לס לייקרס? תגיד לי, איך קראו לזה? המג'יק סטיק, זה עם החיידק, היהפוך קושיורו. תסתכל על מייקל ג'קסון, כנראה שכן. מה איתו, הוא כבר קיבל טלפון? וי. הקושי, קיבל טלפון הקושי. הקושי עשה את שלו, הקושי לאחותו, ועכשיו מצידי שתפס על הציר ויגדל בציר. לא, זה קושי אחר, אני מדבר על הקושי ב-101. במגן דוד אדום. לא, זה שטיפס על האברסט עם אריק שרון, מהחווה היפנית עם התחבושת על הראש, שאכל סושי וגדל אריות שם ב-101, אז הוא קיבל טלפון. הוא קיבל סלקום, אבל הוא לא זריד, הוא כל הזמן תפוס. גם עץ אדומים. זה טוב! לא, עץ אדומים פשוט ישן כל הלילה עם מזגן פתוח, אז הוא תפוס. אך, לביבה. תגידי, מה עם עמי? מתי נמצא? איפה הימים של האקורדיון והקוקו? הג'מוס והזבוקו? תירגעי, שקט, תירגעי! אנחנו נמצא אותו בלי לחץ! מה קרה? דמת! תגיד לי, מה קרה לידיים שלך? מה קרה? זה דבק לגרים? מה שמת שם? מה זה? פעם שיר היה שיר, אקורד היה אקורד, דנה אינטרנשיונל היה ירון כהן, ושבר היה שבר. ואישה הייתה אישה, קח לך אישה ובנה לבית, ממזר. טוב, פפצק, קח קודם כל שרפרפול ושב. מה זה הכיסא הזה? למה זה דוקר? מה עם הפיניש? זה כיסא זה? חרא של עבודה. טוב, אז מה אמרת שאתה מחפש בדיוק? לא מה, מי? מי מה? מי? מי מפחד מווירג'יניה וולף? מי כמוך באלי בשם? מי אמר אני ולא קיבל? אם אין עדי לי בילי? מירי אביטל. טוב, אני חושב שאנחנו סוף סוף מבינים אחד את השני. זה בגלל ששמתי בושם היום. בושם קונים בפרפומריה אסתי, סוקולוב 13, רמת השרון. אני כל הזמן ידעתי שזה אתה יודע, זה בגללך. איך אפשר הרי למצוא את עמי כשאתה פירקת? כשהרסת כל חלקת אקורדיון טובה! יהודה אליאס, שי זורניצר, ירדנה ארזי, יואב צפיר, רבקה זוהר, אתה יודע מה עשית לאנשים? מה עובר עליהם? הם כולם היו פרוטקציונרים. אנשים מסתובבים שנים ויורקים דם, עושים קרחת, מצטרפים לכתות, בוחרים בלילות, מממנים טיפולים. הרסת אנשים! דיכאת כישרונות, רמסת ברגל גאווה כל פלצט בסולם מינורי, שנית סדרי בראשית. איך אתה מרשה לעצמך? דעת! מי אתה חושב? באיזה זכות? הרי איך אפשר למצוא, איך אפשר לנגן את מי שחלם לו בלי מי? אנחנו נקים ועדת חקירה ממלכתית ואתה תישא מכל האחריות. אני נושא במלוא כל האחריות. אחריות זה אנחנו. אבי יפרח ביטוחים, ביטוחי חיים, רכב וצד ג' רחוב הפטיש, אזור התעשייה החדש, רעננה. מה אתה נדחף? כמה שנים עוד נגן בלי מי? זה כמו לנסוע בלי הילוך שלי. 6 שנים אני אחרי עמי, אני רודף. אני חייב את עמי כדי לא לזייף. האם יושמו אי פעם קום והתהלך ומעברך? האם יחדל יואב צפיר מסיוטי הלילה שלו? מי נתן את ההוראה? מי יפתח את הסתימה בכיור של ירדנה ארזי? ושאלת השאלות, האם ימצא פפצק את המי האבוד? לכל אלה ולרבות אחרות, תשובות בפרק הבא המותח הסוער ונטול החסויות של נקמתו של הפפצק. אופרת סמפו בהמשכים.